תגידי לי אם בא האוטו מאחורה. מה זה? שימנתי אותך. רגע, אלה לא נמלים למעלה, אלה בני אדם. אה, יש למעלה נמלים, תסתכלי. איפה? נמלים בקשת. אלה שזזים אחרי הגדיר. אה, אוי. כן, אני רואה. טיבי דאבו קלאבס, רגע. יו, איזה קטע. לא יומן. אנחנו היינו שם.
עכשיו יש, רפי, יש עוד נמלים יותר כאן. איזה פאר. התחילה התפילה כנראה, לא? הם זזים, הם מדברים קצת, הם לא יכולים בלי. פרמיני, פרמיני. או עכשיו אתה תוציאו עם התפילה. מה אתה חושב לראות? תפילה כזאת זה אופרה. La piazza Navona. איזה יופי, אה? אתה אומר לי לצלם לאט, אז אני לוקח לי הרבה זמן. תצלמי לאט באמת. ciao Diana. Ciao. Forza, andiamo! Andiamo? Momento, devo fare la foto! Siete a Masaka? Sì. Ma si è sciavata bene? Sì. Vedi? Aveva un po' fino alla foto. Dai, che non prende le impone!
Mase? Panteon de Roma. Malaki talab. Si Yafe. May maod. Mase bali ka. Okay. Mase bali. Hindi naman si Mase bali. Juta. Ha? Mi sort. Bu ne lekad lisham? Ali otworu mieszka ze Zeszel Trajanus. Ze Dometa Barcelona. Demon Hima. Sarebbe sempre lì per me. במסלול המפתיע למטה. מה זה מפתיע? הבנת? כן. יפה מאוד. זה יפה, פונטנה דה טרבי.
all'angolo del campo. E se io fria? Zero. Zero sale. Piazza Espagna. Piazza del Popolo. Pagamte il martino. Avalgirai a Tamus a Mitzrim, Kama in Laku. Ah, la poti mi mitzai? Ne, ma nasci ma corme mitzrai. Samuel, te, la slab, te, la yato zar. Après היציאה שמה, ממש שמאלה, יש מסעדה טובה. טוב, איפה אתה יודע? אני זוכר. מסעדה? כן, ברגל. יותר מהאנשים. בסדר. בסדר, תהיה. אוקיי, צריכים להגן על ההכנסה העיקרית שלנו. חוקים נורא קלים. אבל יש עוד מקום ברומא, קרוב לפנינו. נסיעות תאומות ברומא, פיאצה פופולו. Via Venezia.
אחרי הקולוסיאום. שלום, פיפי. שלום. למה לא, למה לא? זה מאחורי פיאצה ונציה. אבל זה כל מה שראיתי. כן! אם הייתם מסתובבים והולכים לשם, לא היה זמן. אבל נכנסנו לקוליסאום. נכנסתם? או שאת זה אני מקבלת עם ורונה אולי. איפי יפה לכם להבין? שלום. רגע, יש שם. בית האופרה ברומא, לא כדאי. ושם זה מג'ורה. Moderno.